שלום וברכה לכל הצופים היקרים בארץ ובעולם. עקב המצב הקורה בארץ ובעולם, גם אני הזמר חיים אביטל מצטרף ביחד למבצע הקדוש של קדושים תהיו. בואו ונתחזק כולנו ביחד בשמירת השבת. נתקיים בנו מקרא שכתוב, אלמלא ישראל שומרים שתי שבתות, מיד הם נגלים. וכל השומר את השבת, השבת שומרת עליו. לך דודי מקרית קלה, פני שבת נקבלה. תיכנסו עכשיו לקישור כאן ותזכו לקבל ברכה מהרב דוב קוק שליטה, וכמובן שתפו גם לחברים. נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה בקרוב מאוד, בניין בית המקדש, בשורות טובות, אמן כן יהי רצון. בשיח סוד, שרפי קודש, שבח מחיי עולמו. טבילה בתוך ניגון